אני יושב היום בישיבת סיכום רבעון עם כל החברה, וזה לא מפסיק להדהים אותי כשאני רואה טעות חישוב על המצגת, וזה לא מפסיק להטריף אותי כשאנשים אומרים לי, זה יכול לקרות לכל אחד. לא, זה לא יכול לקרות לכל אחד. לי זה לא קורה אף פעם. אתם יודעים למי עוד זה לעולם לא יקרה? זה לעולם לא יקרה לכל מי שעובר על המצגת לפני. כי כשאתה עובר על המצגת לפני, אז אתה מגלה את הטעות שלך לפני שכל החברה מגלה אותה. כי כשאתה עובר על המצגת לפני, לא קורה מצב שאתה בא להראות את המספר הכי חשוב במצגת, שהבאת אותו באנימציות, בזמן שכל החברה מחכה למספר בחיליון עיניים, ופספסת טעות חישוב של כיתה ב'.